התיעודים האלה אינם משנת 2011, אלא מהשבוע האחרון במחוז סוידה בדרום סוריה, המעוז של העדה הדרוזית. במשך כמה ימים ברציפות כולל היום, נמשכת המחאה הנדירה של התושבים במחוז סוידה, שאפילו בימיו הקשים של אסד במלחמה, נותר נאמן למשטר. אז הרז המיידי הוא המצב הכלכלי הקשה ויוקר המחיה. אלא שהמחאה הזאת בסוידה, שכוללת גם חסימת צירים ושביתה כללית, כבר חורגת מדרישה לשיפור איכות החיים של יותר מחצי מיליון התושבים שם, מרביתה מהעדה הדרוזית. לפי שעה המחאה נגד משטר אסד באזורי שליטתו מתרכזת בסוידה, אך בסוף השבוע האחרון נרשמו גם הפגנות נגד אסד ממחוז דארה, לא הרחק מהגבול שלנו. וגם בעיירה ג'רמנה בפרוור של דמשק שמזוהה עם הדרוזים. בינתיים המשטר הסורי נוהג במחאה הזאת בכפפות של משי, ואינו מדכא אותה בכוח, אולי מתוך מחשבה שזה רק יעצים אותה. אך במקביל שולח את שופרותיו כדי להשתלח במפגינים בסוידה. והדולי עם בבדועו אינו המון סוריה כוייס, אידה המקון סוריה, ליש עם בטלבו באינו תעמלו חוקם דאטי? לא. יעני כל שעב סורי אילה ג'הנם ובאס המסיר, ופקט אינטו בדכון סוידה לחאלה, תשתגל ותזבט אמורה, מענתה אינטו ג'נס ענניים. על אף ששרד הודות לתמיכת רוסיה ואיראן, אין זה סוד שבשאר אל-אסד מתקשה למצוא פתרונות למשבר הכלכלי באזורי שליטתו. הזעם הציבורי כבר מבעבע זמן רב, ובשנים האחרונות כבר היו מחאות בסוידה. אלא שיש מי שסבור שהפעם יש משהו שונה. בתחומת חרג'י וחסה, רוסיה ואיראן, הוא עצר מכאן שדד עליהם למתבחרון אליום. ואם רוצים סיבה לזעם של תושבי סוידה על איראן ושלוחותיה, אפשר למצוא אותה בעדויות הבאות משם בחודשים האחרונים, עדויות שהגיעו לידי כאן חדשות. اليوم حزب الله وايران هن المسيطرين على سويدا وهذا امر خطير بالنسبه لاهل سويدا لانه نحن قدام تمدد عسكري وفكري وديني وتهديم للمجتمع من خلال نشر المخدرات بسويدا كان باسرائيل الدروزيين موقفين مكרוב اخر عصيصه اצל بني العيده שלהم ما عبر للجبول نحن موقفين نحن لو متعرفين بعنيانين مبنيين של السوريين אבל אנחנו שולחים סיוע סיוע הומני יומי כל יום כל יום שולחים סיוע להכינו שם. מצב כלכלי מאוד רע, מצב ביטחוני מאוד רע. עוד מוקדם לומר אם מדובר בשידור חוזר של ימי האביב הערבי, אבל אין ספק שהמחאה של תושבי סוידה נגד אסד, שמקבלת תמיכה מההנהגה הדרוזית שם, היא בהחלט סיבה להתאגה בעבורו. ותמרור הזרה שהאש שוב עלולה ללחך בשולי גלימתו.